כן, תודה, תודה. אני רוצה להציג את יעל. יעל תומשין שמגיעה אחריי. אני רגע אציג את המצגת. יעל ב10 שנים האחרונות מאמנת רגשית לנשים, היא מלווה אותן לנהל את הדפוסים ואת האוטומטים שלהם, בדגש על כלים מעולם התקשורת המקרבת והבנת המנגנונים הפנימיים על פי העקרונות שמגלים בתחום חקר המוח. היא תדבר על איך להסתכל אחרת על הפחד מטעויות. יעל, בבקשה. תודה, תודה. אז כן, אז אני יעל, ואני אשמח רגע לשתף את המצגת שלי, נתחיל ממנה. שלחתי לך בקשה, הנה, רואים? יופי, מעולה. מעולה. אז נעים מאוד, אני יעל תומשין, אני מאמנת רגשית, ובהמשך באמת לכל הדברים שדיברו עד עכשיו, כי בסופו של דבר כל הדברים קשורים אחד לשני, אז אני רוצה לדבר היום על נושא אחד שהרבה פעמים חוזר אצלי במפגשים עם נשים, אני בעיקר עובדת עם נשים, וזה העניין הזה של טעויות בחיים שלנו. ואני רוצה להתחיל מסיפור על החלטה שאני קיבלתי לפני כמעט 20 שנה. אני הייתי אימא עורכת דין, כמעט 10 שנים, קצת פחות, עם 3 ילדים קטנים בבית, ועל הנייר החיים שלי כאילו היו אמורים להיות מושלמים, כי אני תמיד חלמתי בתור ילדה להיות עורכת דין, וגם תמיד חלמתי שתהיה לי משפחה גדולה עם הרבה ילדים, אז אני לא יודעת אם 3 ילדים זה נחשב הרבה, אבל לי זה כבר היה לכאורה ממש התגשמות חלום. אבל מה שקרה בפועל זה שזה לא הרגיש כל כך טוב כמו שאני ציפיתי שיהיה אחרי שהחלומות שלי התגשמו. הייתי מאוד מאוד עצבנית וקצרת סבלנות, והרגשתי שאני לא 100% עורכת דין, לא 100% אימא, והייתי תקועה באיזשהו מקום, ומאוד התלבטתי מה אני הולכת לעשות עם הדבר הזה. ומאחר וחשבתי שאני לא יכולה לוותר על להיות 100% אימא, אז החלטתי שאני אוותר על להיות 100% עורכת דין, ואני אפרוש ואני פשוט אהיה 100% אימא בבית במשרה מלאה. זאת הייתה החלטה לא פשוטה והתלבטתי הרבה זמן, ואני חייבת להגיד שכל הקולות של כל האנשים מסביב היו מאוד נגד, שזאת טעות ואיך אני יכולה לעשות את זה, ואחרי כל מה שהשקעתי וכל לא היה קל לקבל את ההחלטה, ובאמת אני בעצמי גם מאוד מאוד חששתי ממנה, אבל החלטתי ללכת עם הבטן שלי ולעזוב ולהיות אימא במשרה מלאה. ובאמת חצי שנה ככה נתתי לזה צ'אנס רציני, ופתאום אחרי חצי שנה ישבתי והבנתי שכולם צדקו, ואני טעיתי. הייתי באמת, הילדים לא הפסיקו לריב, ואני לא הייתי אימא יותר רגועה, ולא הרגשתי מסופקת, ומצאתי את עצמי עוד פעם באיזה סערה של מה עשיתי, איך עשיתי, מה עושים עכשיו, ואיך טעיתי. ורגע לפני שחזרתי להיות עורכת דין, אני ממש כבר ישבתי עם הבוס שלי וסגרנו תנאים איך אני חוזרת למשרד. אני פתאום נזכרתי שלא נהניתי, זאת אומרת, זה לא נראה לי הפתרון הנכון. איכשהו נזכרתי מה היה לפני חצי שנה ואמרתי, זה לא יפתור את הנושא ואני צריכה לראות מה אני יכולה לעשות אחרת, והחלטתי ללכת לתחום אחר, שזה העניין הזה של ההתפתחות האישית, שגם זה אני חייבת להגיד לא ממש היה טריוויאלי לפני 20 שנה ללכת ללמוד התפתחות אישית, וכל החברים שלי שהם היו ברובם רואי חשבון ועורכי דין די הרימו גבה על מה זה השטויות האלה שאני מתכוונת עכשיו להשקיע את הזמן שלי. ואני החלטתי ללכת וללמוד, האמת שהתחלתי כי רציתי להיות אימא יותר טובה, כי זה התחיל המסע שלי, אמרתי אני חייבת ללמוד להיות אימא יותר טובה, והתאהבתי בעולם הזה והמשכתי ועשיתי דרך מאוד מאוד ארוכה, ואחרי כמה שנים גם התחלתי לעבוד וללוות נשים בדרך הזאת של ההתפתחות האישית, ואני לא יודעת אם טעיתי או לא טעיתי היום בדיעבד, ויכול להיות שאנשים מסביבי חלק יגידו שכן הייתה טעות, ויכול להיות שכן, כי אני לא יודעת איך היו החיים שלי נראים היום אם הייתי עורכת דין, אבל אני לתחושה שלי מרגישה שההחלטה הזאת מבחינתי הייתה ההחלטה הכי נכונה לחיים שלי. הבת הרביעית שלי כבר נולדה לאמא שמרגישה אחרת, הרבה פחות צועקת, הרבה פחות קצרת סבלנות, הרבה יותר נוכחת באימהות וגם הרבה יותר מסופקת. ואני רוצה באמת שאנחנו נחשוב על הנושא הזה של טעויות, כי אנחנו מקבלים החלטות במהלך היום, באמת אין סוף החלטות, מה ללבוש, מה לאכול, לאן ללכת, מתי לחזור,
והרבה פעמים, למרות שההחלטות יכולות להיות כאילו טריוויאליות, אנחנו יכולים להרגיש שזה כמו איזה מבחן בפיזיקה גרעינית, שאני אסור לי להיכשל בו. בואו ניקח דוגמה, נניח החיים שלי בלחץ, החלטתי שאני רוצה לצאת לסוף שבוע, לטוס לאיזו חופשה קצרה בחול כדי להירגע קצת, ואני אומרת, טוב, אני אשב, אני אבחר לי מלון, אני אבחר לי יעד, אני מתיישבת מול המחשב, טאב אחד הופך ל10 ל20, ואחרי שעתיים אני מוצאת עצמי שאני שקועה בהמלצות, דירוגים, ביקורות, ובמקום שזה יהיה הצעד הראשון באמת כדי להוריד קצת לחץ, פתאום אני מוצאת שאני נמצאת עוד פעם בלחץ של לאן אני טסה, מתי אני טסה, מה יהיה המלון. והתחושה הזאת היא כי אני כבר לא בא לי פשוט לבחור מלון, נכון? בא לי פשוט לבחור חופשה, אלא אני חייבת להחליט נכון. אני צריכה להחליט על היעד הנכון, התאריך הנכון, ואני באמת רוצה לשאול אתכם, תנסו לחשוב עם עצמכם, אם אתם מכירים את התחושה הזאת, למה הרבה פעמים זה מרגיש ככה, שאנחנו חייבים להחליט נכון, ושאם אנחנו נטעה, אז זה איזשהו אסון, או אסור לי לטעות. למה יש לנו את התחושה הזאת של אסור לי לטעות? אני מזמינה אתכם לחשוב עם עצמכם, אם אתם רוצים לרשום לי פה אני אשמח, וגם אני אגיד לכם אבל שמה שאני שומעת הרבה פעמים שאני מדברת על זה במפגשים איתי, זה שהרבה פעמים אנחנו כמובן ישר לוקחים את זה על עצמנו, טוב, אני חסרת ביטחון, אני חלשה, נורא יכעסו עליי, ומה יהיה, זה יהיה, אם אני אטעה, אז איזה תוצאות קטסטרופליות יכולות להיות. ואני רוצה להציע לכם איזושהי הסתכלות אחרת על הנושא הזה של למה באמת אנחנו כל כך חוששים לטעות, ואני חושבת שההסתכלות הזאת מאפשרת בעצם באמת שינוי מגמה, ומאפשרת לנו ללכת עם הטעויות שלנו באופן שלא יעצרו אותנו במקום, אלא יאפשרו לנו לזוז לכיוון חדש, כי אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר חדש בלי לטעות. זאת בדיוק הנקודה, הלמידה שלנו היא תמיד תהיה מלווה בטעויות, והרבה פעמים הפחד הזה מהטעות פשוט עוצר אותנו מלהתקדם. אז מה שאני רוצה לדבר היום זה על מלכודת אבולוציונית. מלכודת אבולוציונית זה לא מונח שאני טבעתי אותו, זה משהו שבאמת קיים, ואני רוצה רגע להגיד לכם מה זה. אני אתן לכם דוגמה למשל מהצבים הקטנים, צבי הים הקטנים שבוקעים בביצים בחוף הים, ומה שקורה זה שיש להם מנגנון הישרדותי שעבד מדהים כל תקופת האבולוציה שלהם, ומה שהמנגנון הזה אומר זה שברגע שהם בוקעים מהביצה, הם רואים מה האור הכי בהיר שנמצא בסביבה, בדרך כלל זה היה אור הירח על פני הים, הם היו הולכים אחרי אור הירח לכיוון הים, וככה הם היו מתחילים, הם היו בעצם מגיעים לסביבת החיים הטבעית שלהם, והם היו מתחילים לחיות כמו שהם היו אמורים לחיות. מה קורה היום, וזאת המלכודת, היום בעולם המודרני, האורות הרבה פעמים הכי בהירים זה לא האורות של הירח על הים, זה הפנסים על החוף, המלונות, הבתים, ולכן מה שקורה למרבה הצער זה שהעצבים הקטנים עם אותו מנגנון שמוטבע עמוק באבולוציה ובמוח שלהם, במקום ללכת לים ולהתחיל לחיות, הם פשוט מתחילים ללכת לכיוון האור של הבתים על החוף, ואז הם פשוט הולכים אל המוות, למרבה הצער, הרבה מאוד פעמים. ומה קורה איתנו? זה לא כל כך קיצוני, אבל זה גם הרבה פעמים די דומה, כי אנחנו חיים היום בעולם המודרני שלנו עם מוח שירשנו אותו מהאדם הקדמון. אנחנו בעצם חיים במאה ה-21 עם מוח שהתאים את עצמו לסביבת החיים של האדם הקדמון, וכל המנגנונים שהיו נהדרים אז ושנועדו לשמור עליו בחיים ולהעביר את הגנים שלו לדור הבא, עדיין ממשיכים לפעול גם בנו, בברירת מחדל שלנו. ומה שזה אומר למשל זה שבמצבים של חוסר ודאות, המוח שלנו יש לו שני מנגנונים. המנגנון האחד זה שהוא רואה שחורות. למה? כי בואו תחשבו על אותו אדם קדמון שמגיע ורואה איזשהו פרי שהוא לא טעם אותו והוא לא יודע אם הוא רעיל או לא. עכשיו, אם הוא יהיה שענן והוא יגיד, טוב, אז אני אטעם את הפרי הזה, והסתבר שהפרי הזה היה מורעל, הלך עליו, ובעצם הגנים שלו לא עוברים הלאה.
וגם אותו אדם קדמון שמסתובב בסוונות ושומע איזה רשרוש בשיחים ואומר לעצמו בשאננות, טוב אולי זאת סתם הרוח, ומסתבר שזה איזשהו אריה רעב, גם הגנים שלו לא עוברים הלאה. אין יותר מדי סיכוי לאדם הקדמון לתקן טעויות שלו, כי הסכנות שלו באמת לרוב היו סכנות קיומיות. ולכן מה ששרד, המוח ששרד, זה אותו מוח שגיבש לעצמו מנגנון של כל טעות היא אופציה לסכנת חיים, ואני צריך להיות סופר סופר זהיר, ולכן כל מקום של חוסר ודאות אני קודם כל רואה שחורות, מה התסריט הכי גרוע שיכול לקרות, ואני פועל מהמקום הזה, וזה המנגנון השני שיש לנו במוח שהוא נקרא חי בסרט. אני לא הולכת עכשיו להסביר לכם מה חקר המוח מסביר על מה הכוונה חי בסרט, אבל אני כן אגיד את המשמעות של זה, שבעצם המוח שלנו לא באמת מגיב, אנחנו לא מגיבים למה שקורה סביבנו ברגע הזה, אנחנו בעצם נמצאים באיזשהו תסריט שהמוח מנבא על בסיס כל מיני עקרונות, לא חשוב כרגע, אני ממש מדברת על מה שמצאו בחקר המוח, זה לא משהו רוחני, אוקיי? מה שקורה זה שהמוח כל הזמן מפעיל איזשהו תסריט, מה אמור להיות, ומפעיל אותנו רגשית כדי לחיות בתוך התסריט הזה, ורק אחר כך הוא בודק האם הייתה התאמה בין מה שהוא חשב שיהיה, לבין המציאות שלנו. אז אנחנו כל הזמן בעצם חיים בתסריט, ובמצבים של חוסר ודאות, ברירת המחדל זה לראות את ה-worst case scenario. שוב, אני מדברת הכל בלא מודע שלנו, זה איך שזה מערכת ההפעלה הרבה מאוד פעמים. ואז מה קורה? מה שבעבר היה ממש חיוני לחיים שלנו, והיה אמור להציל את החיים שלנו, ובאמת היה ככה, היום בעצם מפריע לנו לחיות אותם במלואם. כי אם תחשבו על זה, אם בעבר באמת הייתה סכנה, והמוח היה מציל אותנו, מציל את החיים שלנו, היום ממה הוא מציל אותנו, כן? שאם אני עושה טעות, אז אולי מישהו יתאכזב, אולי מישהו יגיד עליי איזה מילה, אולי אני עצמי לא אהיה מרוצה מהתוצאה, אבל זה לא באמת סכנת חיים. ועדיין המוח, שוב, בברירת המחדל האבולוציונית, מפעיל אותנו הרבה פעמים על המוד הזה של הסכנת חיים, וזאת הפרספקטיבה, לא בגלל שאני חלשה ולא בגלל שיש לי חוסר ביטחון עצמי. אז בעצם, אם אנחנו מסתכלים על זה שהמוח יכול להפעיל אותנו, תמיד מפעיל אותנו על איזשהו סרט. כל פעם שאנחנו עושים משהו, אנחנו בעצם פועלים מתוך איזשהו סרט שהמוח כבר הסריט. לאיך שהוא רואה על בסיס ניסיון העבר שלנו וכל מיני אותות שהוא רואה מסביב, והוא בונה ואנחנו בעצם באיזשהו בינג'. אנחנו נמצאים כל הזמן באיזשהו תסריט שאנחנו לא מודעים, שאנחנו חיים בתסריט, אבל אם למשל התסריט שאנחנו רגילים ושהמוח שלנו היה רגיל להפעיל כמו בברירת המחדל, זה תסריט של סרט אימה, שכל טעות היא קטסטרופה, כן? אז אם למשל אני מקבלת מהבוס שלי איזושהי הודעה, כן, אני שצריך לדבר, אז דבר ראשון אני חושבת, אוי, מה עשיתי, איפה טעיתי, רוצים לפטר אותי, יש מחשבות כאלה שעולות באופן קטסטרופלי. מצד שני, אני יכולה להסתכל על הדברים גם ליצור תסריט אחר, אני יכולה להגיד, אוקיי, בואו רגע נחשוב אם היה לי תסריט של סרט הרפתקאות, עדיין יש לי חוסר ודאות, עדיין אני לא יודעת למה הבוס כתב לי את מה שהוא כתב, אבל יכול להיות שיש פה איזה משהו, אולי הוא רוצה לשאול אותי משהו, אולי הוא רוצה להציע לי איזה פרויקט, וגם אם הוא רוצה לבקר אותי, אז אוקיי, אני אוכל להתמודד עם זה, בואו נראה איך אני אוכל לצאת עם זה במקום יותר טוב. ואני ממש רוצה שתשימו לב שזה לא עניין של סרט אופטימי מול סרט פסימי. זה לא אנחנו אופטימיים או פסימיים, כי בסופו של דבר אנחנו לא יודעים מה יהיה הצעד הבא, ובכל מקרה יהיה לנו איזשהו תסריט. כל פעם הצעד הבא שלנו יושב על איזשהו תסריט. בניגוד לצבי הים שהמנגנון האבולוציוני שלהם, הם לא יכולים ממש לנהל אותו, לנו יש משהו שנקרא מטה-קוגניציה, ולנו יש אפשרות לחשוב על המחשבות שלנו, לחשוב על ההרגלים שלנו, לחשוב על הרגשות שלנו, אנחנו יכולים לעשות זום אאוט, ואנחנו יכולים כן לחשוב על תסריט אחר, יכול להיות שבהתחלה זה לא יהיה אוטומטי, זה בטוח לא יהיה אוטומטי, אבל זה משהו שאני יכולה להתחיל לתרגל אותו, וככל שאני אתרגל אותו יותר מחוץ לסיטואציה, באופן שחוזר על עצמו, ככה בפעם הבאה, התסריט הזה כבר יקפוץ לי הרבה יותר אוטומטי, זה יתחיל להיות ברירת המחדל החדשה שלי, ואז אנחנו יכולים לראות שבעצם העובדות הן זהות, נכון? יש חוסר ודאות,
כי למשל אותה חופשה שאני מדברת עליה, יכול להיות שבאמת החדר לא יהיה מוצלח כמו שחשבתי, נכון? או שיהיה מזג אוויר לא טוב, או אני לא יודעת מה. אז אם אני נמצאת בסרט האימה, לפני שאני מחליטה, ואני אומרת אוי ובוי אם החדר יהיה לא טוב, אז מה יהיה? הכל אבוד, כל הכסף הלך, כולם יכעסו עליי, זה יהיה בכייה לדורות. אז אני נמצאת בסרט האימה, ואז יכול להיות שאני בכלל לא אזמין את החופשה, וזה יתמסמס ויתמסמס וידחה, ובסוף אני לא אעשה אותה, כמו שקורה לנו הרבה פעמים כשאנחנו חיים בתוך סרט אימה, ואנחנו פוחדים מהטעות. סליחה. לעומת זאת, אם אני אומרת, אוקיי, נניח אני רוצה עכשיו לעשות שיפט לסרט הרפתקאות, ואני אומרת, טוב, אז נניח שהמלון באמת לא יהיה מוצלח, או שהיעד לא יהיה הכי מוצלח. אז מה אני אוכל לעשות עם זה? אז אולי יהיה לנו יותר זמן משפחתי ביחד, אולי אנחנו נבקש לעבור חדר, נבקש לעבור מלון, אולי נסתובב יותר בחוץ ולא נהיה בחדרים. זאת אומרת, אני חושבת, כשאני מסתכלת על הדברים דרך הפרספקטיבה של סרט הרפתקאות, אני בעצם אומרת, אוקיי, מה יהיה הצעד הבא שלי? במה אני אוכל להתמודד עם הדבר הזה? זה לא סוף העולם. מה שחשוב זה שכשאני בסרט הרפתקאות ולא בסרט אימה, אז אני לא מכוונת לזה שאני בסוף העולם. ואני רוצה שנשים לב שכשאנחנו כשאנחנו חיים בסרט, מבחינתנו הסרט זאת המציאות, וזה מפעיל אותנו רגשית, זו תוכנית פעולה. זה לא רק עניין של איך אני מרגישה, זה ממש כשאני חיה מתוך סרט אימה, אז הגוף שלי מקובץ, המחשבה שלי מאוד מצומצמת, אני פוחדת לעשות צעד, זה פשוט תוכנית פעולה של איך אני מתכוונת להגיב. לעומת זאת, כשאני בסרט הרפתקאות, אז אני יותר נושמת בקלות, אני יותר אופטימית לגבי זה שאני אוכל להתמודד עם הדברים, ושזה לא נורא, אז תוכנית הפעולה שלי לגמרי שונה. בסדר? ההבדלים בסרטים הם ממש מייצרים תוכניות פעולה שונות, וכשיש תוכניות פעולה שונות, גם התוצאות שונות. נכון? אני חושבת שכל אחד יכול לחשוב ולהזדהות עם זה, שאם אני אגיב אחרת ואני אחשוב אחרת, אז גם התוצאה תהיה כנראה אחרת. לא בהכרח התוצאה שהייתי רוצה שתהיה, אבל גם אם היא לא התוצאה שהייתי רוצה שיהיה, כשאני באה ממקום של סרט הרפתקאות, אני עדיין יכולה תמיד לחשוב, אוקיי, אז מה יהיה הצעד הבא? אז מה יהיה הצעד הבא? ואני ממש מזמינה אתכם, בואו נתנסה בזה. ממש נראה איך אנחנו יכולים לעשות את השיפט הזה של החשיבה, כי זה כן משהו יש לנו שליטה עליו. גם אם ברגע האמת ברירת המחדל שלנו היא משהו אחד, כי זה מה שאנחנו רגילים. הרבה פעמים אנשים אומרים, זה האופי שלי. ואני אומרת, אופי זה בעצם אוסף של הרגלים. כי אף אחד לא נולד ואמר לרופא ברגע שהוא יצא מהבטן של אמא שלו, אני חסר ביטחון, או אני חלש, נכון? אנחנו כן מאמצים לעצמנו כל מיני מנטרות וכל מיני אמונות לא מודעות לאורך החיים שלנו, אבל זה עדיין לא אומר שזאת המהות שלנו כבני אדם. ואנחנו יכולים תמיד לעשות שינוי לחיווט הפנימי הזה, זה הכוח שיש לנו שאין לצבי הים, לחיווט הפנימי הזה של לעשות תסריט אחר ולתרגל את התסריט האחר. אז אני באמת מזמינה אתכם רגע ממש לחשוב על איזושהי החלטה, זה לא משנה, זה אפילו יכול להיות הרבה פעמים נשים באות עליהם, אומרות, אני צריכה ללכת לרעיון עבודה, אני תקועה שעות, אני לא יודעת מה ללבוש. אתה יודע, אפילו החלטה כזאת של מה ללבוש לרעיון עבודה. למה? כי יש את המחשבה, אוקיי, מה אני אלבש לעבודה, וזה כבר יגדיר לי את הקבלה שלי למקום, או את כל הקריירה המקצועית שלי. אז אני מציעה לכם רגע לחשוב על איזושהי החלטה שהייתם צריכים לקבל או בחירה, וממש ברגע שאתם חושבים עליה, תנו רגע למוח להשתולל וללכת עם התסריט של הפחד, כי בדרך כלל ברירת המחדל, כמו שאמרתי לכם, אבולוציונית, זה ילך על ה-worst case scenario, זה ברירת המחדל כעיקרון. ואז תנסו רגע להרגיש מה קורה בגוף כשאני חושבת על ההחלטה הזאת, ומה שמנהל אותי זה הקטסטרופה שעלולה להיות. הרבה פעמים זה איזשהו קיבוץ בבטן, קשה לי לנשום, אני מרגישה שאני שקועה בתוך עצמי. ואם אני רוצה רגע לעשות את השיפט הזה שוב בצורה מודעת, ואני רוצה להגיד, אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להסתכל על ההחלטה הזאת שאני צריכה לקבל, מתוך תסריט אחר של, אוקיי, נניח שתהיה שם טעות, אז מה אני אוכל ללמוד? מה אני אוכל לעשות אחרת? במה זה יכול אפילו לעזור לי ולתרום לי? אני מניחה שאתם יכולים להרגיש בגוף שזה אחרת. הנשימה יותר קלה,
אין לי את העומס הזה על הכתפיים, אני מרגישה יותר נינוחה, וגם הפרספקטיבה שלי הרבה יותר רחבה, יש לי פתאום הרבה יותר רעיונות מאשר כשאני נמצאת בתוך התסריט של סרט האימה. אז אם יש משהו אחד שאני ממש מקווה שתיקחו מכל השיחה הזאת על הנושא הזה של טעויות, זה שבעצם טעויות הן מפת דרכים להתקדמות. כי כשתינוק מתחיל ללכת הוא טועה ונופל, וכשאני התחלתי לרכב על אופניים אני הייתי צריכה ללמוד את שיווי המשקל וגם נפלתי לא פעם, ונהיגה, וכל דבר שאנחנו עושים כשאנחנו רוצים להרחיב את המיומנויות שלנו, אנחנו טועים בדרך, אנחנו צריכים להתנסות, ורוב הסיכויים שלפחות טעות אחת תהיה לנו, אנחנו לא באמת יכולים ללמוד משהו חדש בלי לעשות שום טעויות. ולכן אם אני אוכל לצאת מהסרט הזה של סרט האימה, למרות שהוא יכול להיות שהוא יקפוץ לי שם, כי זה מה שאני רגילה וזה מה שהרבה פעמים נורמלי שיהיה, אבל אם אני אוכל להזכיר לעצמי שיש לה אולי מלכודת אבולוציונית, שזה לא קשור למי שאני, לאופי שלי, לעוצמות שלי, לחוזקות שלי, זה פשוט סוג של משהו שמכובד במוח שלי, לזכור את זה, ואז ברגע שאני זוכרת את זה אני אוכל להתחבר לזה שבעצם יש לי בחירה. אני יכולה להסתכל על אי ודאות ממקום של סקרנות, ואני יכולה להסתכל עליו ממקום של פחד. ואני יכולה לבחור ולתרגל את ההסתכלות הזאת כל פעם מחדש. זה לא אבוד. גם אם זה קרה, ברגע שאני יכולה לעצור את עצמי, להיזכר רגע ולעשות עוד פעם הסתכלות מחדש. ואז הטעויות הן יכולות להיות גם הזדמנויות, ולא בהכרח קטסטרופות. אז אם יש משהו שיעזור לי להתקדם בחיים שלי, זה לעשות פעולות, גם עם הפחד, כי הפחד יהיה, או תחושה הזאת של העוררות בחוסר ודאות, זה גם כן משהו אבולוציוני, זה תמיד יהיה. זה תמיד תהיה לי איזושהי תחושה של משהו. ואם אני אוכל לא לתת לתחושה הזאת את המשמעות היחידה שיש פה קטסטרופה שמחכה לי, אז אני אוכל לעשות, וגם אם אני אטעה, אני אוכל ללמוד מהדבר הזה, ולצאת ולהתפתח, ולהגיע למקומות שבאמת הייתי רוצה להגיע אליהם. אז אני חושבת שעמדתי בזמנים, נכון? נהדרת. מעולה. אז אני ממש מודה לכם שהקשבתם, ואני מקווה שנתתי אולי איזושהי זווית חדשה, ועכשיו...